אילן, אתה ממש עם דמעות בעיניים. מה ריגש אותך כל כך? קודם כל אני רוצה לאחל רפואה שלמה לגיא גודס ששוכב בבית. הניצחון הזה גם מוקדש בשבילו. אני חושב שכל השבוע עבדנו מאוד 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 קשה והאמנו בקבוצה ואני חושב שראו את זה היום, גם במינוס 20. אמרנו שהיום אנחנו נראה משהו אחר ולא נשבר כמו שעשינו בהרבה משחקים ומגיע קרדיט ענק לשחקנים, זה קודם כל שלהם. הם לא ויתרו על שום מסירה, על שום חסימה ואני חושב שהניצחון הזה ענק ומגיע להם. אתה מאוד מתרגש. אחד הדברים שחשבתי על כל המשחק זה על אבא שלי, הוא נפטר לפני שנה והוא לא זכה לראות אותי מאמן בליגת על וזה היה החלום שלו וכל המשחק הוא ישב לי בראש וקיוויתי שאני יכולה להקדיש לו את המשחק הזה וזה בשבילו. בטוחה שהוא מאוד מאוד גאה בך. בוא נחזור למשחק ובאמת אתה דיברת על זה, אני רוצה לדבר איתך על הטיימאוט שלך ברבע השלישי. אמרת לשחקנים, אתם לא מוותרים, זה שלנו. מיד על הלב, ב-23 הפרש נס ציונה, האמנת? כן. האמנתי כי גם ב-23 הפרש אמרתי להם שלא באנו לכאן לוותר על המשחק הזה, וראו את זה מיד, הם הגיבו, לקחנו כל מסירה, כל חסימה, ושחזרנו למשחק, בתיימות לאחר מכן אמרתי להם שעכשיו לא באנו לכאן כדי לוותר, באנו כדי לנצח. אני אומר, מגיע להם, שפו ענק, זה ניצחון שלהם נטו. אתה יודע, התחלתם לא טוב, היו לכם דקות מאוד מאוד לא טובות מבחינת כדורסל, מה לא עבד באותם רגעים? מה שלא עבד לנו מתחילת השנה, זה הריבאונד, זה עיבודי כדור, זה הרכות בהגנה, ואמרתי להם במחצית שהם צריכים לקבל החלטה, מה הם רוצים לעשות במשחק הזה, להמשיך באותה תקופה ולקבל עוד 50 נקודות בחצי, ואני אגיד זה שוב ושוב ושוב, הם הגיבו מדהים, וזה ניצחון קודם כל שלהם. זה מה שאמרת להם במחצית, מה תגיד להם אחרי? שזה ניצחון שלהם. אמרתי להם בתחילת המשחק שהמאמן לא נמצא פה היום, אבל הם נמצאים פה וזה הדבר הכי חשוב, אמרתי להם, לפני המשחק. אמרתי להם, לא משנה מי עומד על הקווים, הדבר הכי חשוב זה הם, מי שנמצא בחדר הלבשה ומי שיהיה על המגרש, וזה מה שאני הולך להגיד להם עכשיו. מברוק אילן, תודה רבה. תודה.